שלום וברוכים הבאים לאתר לימודי הסמכה. כתובת האתר ug.technion.ac.il. באתר תמצאו מידע רב הקשור ללימודיכם בטכניון. הפעם בחרנו להתמקד בנושא הרישום למקצועות. לפני הכל, סטודנטים חדשים נדרשים לחתום על נהלי הטכניון בכפתור הירוק, פעם אחת בלבד במהלך לימודיהם. כעת המערכת תדרוש הזדהות. קוראים היטב את הנוהל ולוחצים על אישור. לאחר מכן עוברים אוטומטית לנוהל הצהרת בריאות, מסמנים את הרלוונטי עבורכם ולבסוף לוחצים על אישור. כעת נחזור לדף הראשי. יש לקרוא את המידע המופיע בכפתור האדום. המידע מיועד לסטודנטים חדשים. במקום זה מופיע מידע חיוני שיסייע לכם לעבור את תהליך הרישום בהצלחה. לדוגמה, מתי נרשמים, למה נרשמים, כיצד נרשמים, ועוד. כעת, כשידוע לכם לאילו מקצועות עליכם להירשם, נדגים רישום לשני מקצועות חובה של אחד ממסלולי הלימוד מתוך קטלוג תשע"ה. נלחץ על כפתור רישום למקצועות בצד שמאל, נתחבר למערכת על ידי לחיצה על כפתור התחבר בסרגל העליון, כפתור ירוק, כאן יש להזדהות, ולבסוף נלחץ על כפתור התחבר. לאחר מכן נלחץ על כפתור חיפוש מקצועות. במספר מקצוע נקליד 104 003 ונלחץ על כפתור חפש או Enter. כעת יש לבחור מספר קבוצת רישום אחת, בת שתי ספרות המתאימה לכם. קבוצה זו תקבע בסופו של דבר באיזה יום ובאיזה שעה תלמדו את המקצוע. במקביל, ניתן לבדוק אם נותרו מקומות פנויים לרישום בקבוצה שבחרתם, על ידי הקשה על כפתור מקומות פנויים. אם מופיעים מספרי מקומות פנויים הצבועים בירוק, סימן שיש מקומות בקבוצה שבחרתם. כעת נלחץ על חזור לדף הקודם. לאחר שבחרתם את הקבוצה הרצויה, יש ללחוץ על כפתור הוסף לסל. כך יש לנהוג לגבי כל המקצועות. נדגים שנית על מקצוע נוסף. נלחץ על כפתור חיפוש מקצועות, ונקליד במספר מקצוע 104 019. לאחר מכן נלחץ על חפש או Enter. כעת יש לבחור מספר קבוצת רישום אחת, בת שתי ספרות המתאימה לכם. גם כאן ניתן לראות באיזה יום ובאיזה שעה תלמדו את המקצוע. במקביל ניתן לבדוק אם נותרו מקומות פנויים לרישום בקבוצה שבחרתם, על ידי הקשה על כפתור מקומות פנויים. לאחר מכן נחזור לדף הקודם. לאחר שבחרתם את הקבוצה הרצויה, יש ללחוץ על כפתור הוסף לסל. כדי להשלים את פעולת הרישום בפועל, יש ללחוץ על כפתור רישום בסרגל העליון, ועל כפתור בצע בקשת רישום בתחתית המסך. את התוצאות הסופיות של הרישום מומלץ לבדוק בכפתור מערכת אישית. אם כל המקצועות הנדרשים מופיעים במערכת וצבועים בכחול, סימן שהרישום עבר בהצלחה. במידה ויש חפיפה בין המקצועות, המערכת תתריע על כך והמקצועות החופפים יהיו צבועים באדום. בפועל תהיו רשומים למקצוע. במקרה זה ניתן יהיה ללחוץ על כפתור רישום בסרגל העליון ולשנות קבוצה בהתאם. נחזור למערכת אישית. אם המקצוע יהיה צבוע בצהוב, סימן שהמקצוע נבחר, אך לא בוצע לו רישום סופי. יש לחזור למסך רישום ולבצע רישום סופי.
אם תרצו לבטל רישום למקצוע, יהיה עליכם ללחוץ על כפתור רישום בסרגל העליון, ואז על כפתור אדום בטל רישום, לצד המקצוע אותו אתם מבקשים לבטל. לאחר סיום תהליך הרישום, יש ללחוץ על כפתור התנתק בסרגל העליון. בהצלחה לכולם ברישום.